לראות נישואין זה דבר רומנטי. הוא מציע, את אומרת כן, וזהו, יש לך בעל. המילה בעלי היא מילה בסיסית בתקשורת היומיומית של רובנו. אבל עצרתם פעם לחשוב למה? בעלי, בעל שלי, עם שייכות אליי. בעלי זה נשמע לי לפעמים קצת פרימיטיבי. הוא קצת מחפיץ נשים וגורם להם להיות רכוש של מישהו. זו מילה מאוד מיושנת. לשייך בעל ואישה אחד לשני זה קצת פרימיטיבי. תחושה של בעלות, מישהו הוא הבעל שלי. אני חושב שבעלי זה השם שצריך להשתמש בו, שהוא נועד לאישה. זה לא נשמע טוב, אבל יש הרבה מילים שאומרים אותם ולא ממש מתכוונים למשמעות שלהם. אני הייתי שמחה שלא משתמשים בה, אני יודעת שהרבה מאוד אנשים משתמשים. אני באופן אישי מרגישה שלא בנוח. אם היה לי בעל, לא הייתי קוראת לו בעלי. הייתי קוראת לו אולי אהובי. בהחלט, כן. אני ביומיום לא משתמשת במילה בעלי. אני משתמשת בדברים אחרים, לפעמים קצת צוחקים עליי. כן, כי זה ככה קוראים. כאילו, אם אני צריכה לייצג את בעלי, אז אני אומרת בעלי. יכול להיות בהחלט משהו שהוא ראוי. בן זוג זה אחלה מילה. האיש שאיתי. אמא אולי אקדמיה ליד השעון הייתה מחליטה שבמקום בעלי בימינו נקרא ממישהו בן הזוג או אישי או איזושהי אלטרנטיבה אחרת שאני לא יודעת מהי, היה יכול להיות נחמד. למרות שכולם משתמשים בבן זוג, אני חושב שבעלי. שתקרא לי בעלי. Be nice if there was a different word. אנחנו כבר לא בימים של פעם, קדמנו, יש לה כבר עצמאית. צריכים לשנות את המילה, אני חושב. אני אוהב את הארץ הזו ואת המדינה באופן מיוחד, וכל מה שאני עושה, עשיתי בחיים שלי זה לתת עצמאות והגנה לישראל ולעם הערבי הפלסטיני שהוא עם אח. למה התגייסת לפלמ"ח? למה הגעתי לפלמ"ח? סיבה פשוטה, רציתי לחיות חקלאי, לחיות חיי קיבוץ. זה הכל. ובאתי להכשרה מגויסת, ושמה זה היה פלמ"ח, אז קמתי, לא הפריע לי. במלחמת עצמאות, כשהיינו בירושלים, אז היו כאלה שהתחילו להגיד תיזהרו ממנו, אז דווקא ההכשרה של שומר הצעיר, החברים, הוא החבר הכי טוב שלנו. והיינו הולכים, היה לנו סמל של חברי בנק ירושלים, דגל ישראל, ועל זה הסמל של הנוער הקומוניסטי. זה רק בירושלים היה. סמל מיוחד. עם הדגל. כן, דגל, דגל ישראלי, ולמעלה הסמל של הנוער הקומוניסטי. ומבחינתך לא הייתה איזו סתירה פנימית פה, לא חווית איזשהו קרע נפשי? לא, לא, לא. אנחנו בהכרה מלאה קיבלנו את חלוקת הארץ לשני מדינות, חלק ערבי, פלסטינה, וחלק יהודי. רצינו לפתור סוף סוף את הבעיה שהבריטים לא היו כאן, וכבר המצב היה כזה, היחסים בין יהודים וערבים, בגלל סיבות מאוד מורכבות, לא היה אפשר לחיות ביחד יותר, זאת אומרת, לחיות ביחד, אבל להקים מסגרת ביחד. אז אנחנו תמכנו, המפלגה, ההנהגה והחברים, בהקמת מדינת ישראל. עם כל ההסתייגויות, מה שעשו במלחמה, כן? ומה זה ההסתייגויות האלה? שכה? מה זה ההסתייגויות האלה, מבחינתך? שגירשו כפרים. עשו מעשים שלא לעשות אותם. איפה נלחמתי? ראשית כל, הייתי חלק מהזמן בנסיעה, בין תל אביב וירושלים, להבטיח את התחבורה לירושלים. אחרי כן, פעם האחרונה שירושלים נהייתה מקוצרת, הייתי עם השיירה המפורסמת בשער הגיא שהתקיפו אותה, והיה קרב קשה מאוד. הערבים היו למעלה ואנחנו למטה. ואז חלק מאיתנו עלה למעלה, כן? ואני הייתי על מכונית מסע שהיה שם סבון. ואני, הארגזי סבון האלה הצילו אותי, למה? הכדורים נכנסו לארגז, אבל לא פגעו בי. ואני לא יכלתי לקפוץ משם, הייתי אחד ויחידי על המכונית הזו, כן? אז זהו זה. אז הייתי
כביכול בקרב ירושלים, זאת אומרת, שער הגיא הראשון, אבל הייתי ולא הייתי, כן? מה שהרגיז אותי נורא, שבאתי לכפר הערבי חולדה, שהיה ריק מהאנשים, כן? כולם גורשו. וסיפרו לי, לא ראיתי זה, שחיילים, בלמחליקים, רצו לתפוס תרנגולות בכפר, ואחד או שניים נפגעו ומתו בגלל שהם חיפשו תרנגולות. נפגעו ומתו ממה, ממוקשים? סליחה, לא, מהיריות, שכבשו את ממילה, כן? ירושלים. זה היה משהו זאתי, איך שאנשים רצו לפרוץ חנויות, לקחת, לגנוב ביזה, ממש ביזה, והיו כמה קיבוצניקים שבאו עם המכוניות שלהם אפילו לקחת דברים. ואני לא הלכתי, אמרו, בנימין, לך, תיקח מכונת כתיבה. אני לא שייך לדבר הזה. שום אופן לא. היו דברים לא יפים. שהייתי בירושלים, בבית הכרם, אז בחור אחד הביא בחורה יהודייה, שהייתה מופרעת, קיים את היחסים, ואחרי כן, אחד אחרי השני רצו לקיים את היחסים. זה היה משהו זאתי. לא יכול לשכוח שפלמח שכך נחשב בעל ערכים, עשו דברים בלי לחשוב, רצו לדפוק בחורה, כן? זה, עד היום אני לא משתחרר מזה. אצלנו בפלמח הביאו עולים חדשים שבאו מקפריסין. סלח לי. הם לא יודעים ללחם. והכי מצחיק, שהם רצו וצעקו, הסטלינה. אתה יודע, אתה משם שסטלין בשבתיים לקרב. אז... הרבה פלמחניקים שאני דיברתי איתם, אז הם נטו להאשים את היחידות שהם לא היו בפלמח, כאילו הם עשו דברים יותר גרועים. גם הפלמח לא חסר לו דברים גרועים. כעת אני אספר לך סיפור. כפר יסין, כן? שהיה רצח המוני שם. אז הם לא היו מצליחים לכבוש את הכפר, והם לא היו מקבלים חיפוי מצד הזה, מצד ההגנה, מצד כל מיני כוחות. אחרת, הלחי והאצל היו נכשלים שם. זה לא רוצים לדבר את זה. קיבלו חיפוי. זה שהם, שנכנסו, מה שעשו זה ברור, זה לא הפלמח ולא ההגנה עשו את זה, עשו את זה, אלה שמכחישים שעשו את זה, אבל העובדות מדברות בעד עצמם. ואתה רואה קשר, אתה מזהה קשר בין, איך להגיד את זה, יכולת ירודה של, של לחימה לבין מעשי טבח, אתה חושב שיש קשר משני הדברים האלה? יכול להיות, יכול להיות רגש נחיתות, היה להם קשה לכם, ושהצליחו, אז הציעו את כל הזעם על האנשים. אבל זה היה אידיאולוגיה. ערבי מת, ערבי טוב. כן. הנה, חירבה, איך קוראים זה כבר? יש המון סיפורים איך שגירשו מכפרים ערבים את התושבים. יש המון. אבל אתה, מה אתה ראית? אני ראיתי שאתה, באזור ירושלים, לא נשאר אף ערבי בכפרים של באזור ירושלים. ואיך זה נראה אבל? איך זה נראה? זה נראה היום לראות כפרים ריקים. אמר לך שנסעתי לחולדה לירושלים, אני לא השתספתי בקרב, לראות את הכפר ריק, ריק, ריק לגמרי מהאנשים, לי זו הייתה הרגשה מאוד לא טובה. מאוד לא טובה. ובגירוש עצמו יצא לך להשתתף, יצא לך לראות? לא, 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 אני לא גירשתי אף אחד. ברמלה, אני יודע ש... היה גירוש, כן? שמעתי, אני לא השתתפתי בקרב הזה, אבל אנשי פלמח השתתפו שם. איך הגירוש היה, איך הסתדר. היות אני לא ראיתי, אז משמועה אני לא מספר, כן? אני לא אוהב לספר דברים ששמעתי. אבל דיברו על זה. דיברו על זה, כן. דיברו אפילו, דיברו ש... עשו חומת מגן עם תושבים ערבים. שהם התקדמו והירדנים באו ואז זהו זה. הירדנים לא ירו ועד נסוגו. אני לא יודע אם זה נכון, ככה סיפרו לי. הייתי בשייח ג'ראח, כן? אז היינו, הייתי אז בפלוגה מסייעת, מרגמות. הרינו על האזור הערבי, כן?
לא ראיתי את האויב, מה שנקרא במרכאות, כן? הייתי חייל. והממדים של הטרגדיה של העם הפלסטיני, הם היו ידועים לכם תוך כדי המלחמה, או מתי? כן ולא. כן, שראינו את הכפרים, מי שלא נלחם באופן ישיר בכפרים, אלא ראה את הכפרים ריקים, אז הבנת שאסון קורה כאן. אסון קשה אפילו. בגלל הפציעה שלי עברתי לשר אפנט, והייתי שם סמל תרבות. ושם ראיתי את הטרגדיה. הביאו לשם שבועים ערבים כביכול, פלאחים שאף פעם לא נגעו ברובה, לא ידעו מה שזה, לא השתתפו במלחמה, ועשו אותם לשבועים ונתנו להם לעבוד, עבודות ניקיון שם, כל מיני עבודות לעשות. כביכול שבי, זה היה מאסר, יכלו אותם למחנות, איזה שבי. אתה לוקח פלאחים שובלים את האדמה והופך אותם לשבועים, איזה שבוי זה. זה לא שבוי זה. אז אני עשיתי הכל שירגישו טוב. הבאתי להם את העיתון הקומוניסטי העלית אחד, דאגתי שלא יפגעו בהם. זאת אומרת, כבר אז השתדלתי, איך אומרים, ראשית כל, שהם יאמינו שיש אפשרות לחיות ביחד. מלחמת העצמאות, מצד אחד, עשה צודקת, מצד שני הייתה איומה. עשו דברים איומים. עצם זה שגירשו כפרים, עצם זה שאחרי כן, בכל דרך ירושלים באו טרקטורים וניקו את הכפרים, ולא ראית זכר לכפרים, ונטו עצים שם. זה דבר היום, זה ציני, והנה, אחרי המתיירים עוברים, כאן היו כפרים ערבים, מה פתאום? אז כשהייתי נוסע לירושלים עם ידידים שלי ואחרים, הייתי מראה להם, כאן היו כפרים, מה פתאום? איזה כפרים? בדרום, הרי היו המון כפרים ערבים, קשה להאמין כמה כפרים, הם לא קיימים. לפי דעתי, בן גוריון, בתוך תוכו, רצה לגרש את כל התושבים הערבים מהארץ, שהארץ תהיה רק ליהודים. זו ההרגשה שלי, מה שבן גוריון, בהתחלת דרכו, הוא וטבנקין, לא רצו ערבים כאן. אבל זה נורא מצחיק שבן גוריון, לפני שהוא נפטר, הייתה לו עמדות כבר יותר אנושיות, כן? בקשר לשלום בינינו והפלסטינאים. כנראה שמגיעים לגיל מסוים, חושבים קצת יותר בהיגיון. אני רואה המון אנשי שירות הביטחון, השין ב' שכעת בגיל כזה מדברים דברים של נשק אותם. כשאני אמרתי אותם, אמרו לי, אתה בוגד. אתה בעצמך נרדפת על ידם באיזשהו שלב? על ידי מי? על ידי שירות הביטחון. פותרתי מהרבה מקומות עבודה. ובמקום האחרון שעבדתי, באו למעסיק שלי, אמרו לו, עבדנו הרבה בשביל הצבא גם כן, אנחנו לא רוצים שיעבוד כאן. אז הוא ענה להם, הוא יודע לדבר יותר טוב, יותר מדי, הוא עושה תעמולה קומוניסטית, לא רוצים שהוא יהיה כאן. הוא ענה להם, שתביאו לי מישהו אחר שיודע עם הידיים שלו לדבר כמו שהוא מדבר עם העבודה, אז אני אחשוב על זה. אבל את אתה, בשבילי הוא אדם יקר, עובד טוב ואדם ישר. זהו, ונשארתי בעבודה. ומה זה עבודה? מה העבודה שלך? מה המקצוע שלך? המקצוע שלי רתח. אבל יש לי גם השכלה אקדמית, כן? זה משהו אחר, כן? גם כיום, כשאני רואה פעולה של חמאס או אחרים אכזרית, אני מגנה את זה. לא בגלל שזה מוצא חן בעיני זה או אחר, בגלל שההרגשה שלי הפנימית, שזה לא הולך עם מאבק צדק של העם הערבי הפלסטיני. אי אפשר להשתמש בכלים שאחרים משתמשים, או שהשלטון הישראלי משתמש לרצוח, להרוג. אבל כשאתה היית בפלמ"ח, היית גם לא לגלי, נשאת נשק, זה לא היה חוקי. סליחה?
אני אומר, כשאתה היית בפלמ"ח, לפני שקמה המדינה, הפלמ"ח ביצע פעולות חמושות, הוא פגע באזרחים, הוא השתמש בנשק. נכון, התואר, בשביל זה אני אומר, אף פעם לא היה תואר הנשק, שאומרים שפעם היה תואר הנשק בפלמ"ח, לא היה תואר הנשק, אבל באופן יחסי הפלמ"ח התנהג יותר טוב מאחרים. אני אמרתי, אני וחבריי הקומוניסטים, שהעם ערבי הוא אח שלנו, שאנחנו, זה קצת יוצא אבסורד, כן? אבל זו המציאות, כן? מצד אחד נלחמים, מצד שני אתה קורא לאחוות עמים. אתה קורא לזה שלא יהיה הרג, שלא יהיה הרג. אתה קורא לזה שלא יגרשו מהכפרים את התושבים. התנגדנו מהרגע הראשון לגירוש תושבים ערבים מהכפרים. הנה, בנצרת, כל תושבי נצרת נשארו, למה? ההנהגה של המפלגה ידעה להדריך את העם בנצרת בצורה נכונה, כן? כפר יסיף, שהייתה הנהגה קומוניסטית מההתחלה, כן? המון מקומות, אף אחד לא זז מהכפר. בני מוריס. כן. הוא יגיד לך, בנצרת נשארו כי בן גוריון לא רצה מבוכה עם הכנסייה ועם אומות העולם שהן מסתכלות. זה שטויות. אנשים שנשארו, תשאל כל ערבי פלסטיני מהתקופה היא, בזכות המפלגה הקומוניסטית והליגה לשחרור לאומי, כן? ולמה אתה מייחס באמת את התמיכה של ברית המועצות בתוכנית החלוקה? מה הם קיוו להשיג? מה הם חשבו? חשבו שעם כל האסון שקרה ליהודי אירופה, וחלק בא לעינה, כן? הוקמה כבר אישיות יהודית כאן, כן? אז אי אפשר לא לתת זכויות לאומיות לאנשים האלה, כן? זאת אומרת, אתה מאמין שזו הייתה עמדה מוסרית, לא אינטרס? כן, לא, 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 מוסרי, מוסרי, מוסרי. נוצרה כאן שני יחידות לאומיות. התנועה הציונית, לדבון ירב, תמיד, תמיד רצתה את השטחים הערביים. ואם זה כפרים ערביים שקנתה אותם בכסף מהפנדים, כן? אבל זה לא קנתה, תושבים גרו שם וסילקו אותם. והכי מצחיק, שהיו כנופיות ערביות שעזרו לגרש את התושבים הערבים. כן, כסף? כן, שהפנדים מכרו את זה, אז הוא גייס כמה אנשים שעזרו לסלק אותם שהתנועה הציונית תקבל את הכפר הזה. כן, זה היה ככה גם, כן. היו גם דברים כאלה. אשקלון, בגמר המלחמה כבר, לקחו את התושבי אשקלון הערבים, שמו אותם על מכונות מסע וגירשו אותם, מה זה? זה היה ב-1950, אם אני לא טועה. כן, אז מה? ואיך העמדה שלך כלפי זה? זאת אומרת, הם רוצים לחזור? אני הייתי רוצה שיהיה אפשרות לחזור. וצריך שייתנו להם את האפשרות לחזור. אבל זה לא יקרה. כי? חלק השתרש כבר בארצות אחרות, ויש כבר כל הכפרים שלהם אינם קיימים יותר. אז צריך לחפש פתרון עולם, חלק חזרה, חלק קטן, וחלק שיקבל פיצויים, שהוא יוכל לבנות את עצמו. כיבוש עבודה, זה היה לפני המלחמה. כן. כיבוש עבודה, עבודה עברית. היו מארגנים, ההגנה ואחרים וההסתדרות, היו הולכים, פועלים ערבים שהיו עובדים אצל קבלנים יהודים, מגרשים אותם מהעבודה. והקומוניסטים ארגנו משמרות נגד זה. ואז היו מכות ומעצרים, ויש לנו חבר טוב מאוד של המשפחה שלי, שהוא היה במשמרת של כיבוש, נגד כיבוש עבודה, שבמשטרה הבריטית, שיהודים עשו את עינויים, שמו לו גפרורים. שוטרים יהודים במשטרה הבריטית. כן, אבל את כל העבודה נגד הקומוניסטים זה שוטרים יהודים היו עושים. הייתה מחלקה של ההגנה שהייתה בתוך המשטרה. הכניסו לאמבטיה עם מי מלח. ועוד הרבה דברים. אצלם להיות נגד כיבוש עבודה זה בגידה לאומית. והרי המפלגה הקומוניסט סולקה מההסתדרות, אתה יודע, חרם שלם, רק אחרי
אחרי גמר המלחמה העולמית, היא חזרה לאט לאט להנהגת, להסתדרות. המשפחה שלי, אבא שלי ואחים שלי הלכו למשמרות נגד כיבוש עבודה. אז איך זה מסתדר אחר כך עם זה שאתה יודע שאותו בן אדם שהצלת את המקום העבודה שלו, יכול להיות שהוא יושב עכשיו באיזה מחנה פליטים, ואיך זה מסתדר לך? הייתה מלחמה עולמית שנייה. לא היה יותר משמרות של כיבוש עבודה. והייתה אוריינטציה בארץ של חיפוש דרך כביכול אחרת. העם היהודי שכל כך סבל מכל הדברים האלה, התעורר ויהיה אחרת. עכשיו אני עם החברים שלי, שדיברנו עם אנשים, קשה היה לנו לקבל את הדבר שהכפרים ריקים. איפה התושבים? לאן נעלמו התושבים? למה אחרי הקרב לא מאפשרים להם לחזור לכפר? אחרי הכפר, אחרי שגירשנו את הכוחות המזוינים של מה שהם קראו לזה כנופיות, כן? למה לא נותנים לתושבים לחזור? והתחיל, אחרי שהתחילו עם הבולדוזרים לחסל כפרים, הבנו כבר. אבל המצב היה שהתלהבות של ניצחון של הפלמ"ח וכולם, ושכחו ולא רצו להסתכל על הדברים השלילים. רק אחרי כמה שנים, חלק מהם, שהיו חברי שומר הצעיר, חברי מפ"ם, פתחו את העיניים, אגיד, מה עשינו, כן? גם הם, זה לא ככה שלא היו חוגים בתנועה הציונית שלא כעסו ולא כאב להם הלב מה שעשו לעם הערבי הפלסטיני. אל ניקח את המונופול לנו לבד, כן? אנחנו היינו חלוצים, אבל עשינו הרבה, אבל גם היו חוגים אחרים שהתנגדו לזה, כן? כאן, מאחורי הגדרות האלו, במקום מבודד ורחוק מהעין, נמצא כפר הנוער קדמה. 87 בני נוער גרים בפנימיית הכפר, לאחר שהוצאו מביתם על ידי משרד הרווחה או על פי צו בית משפט בשל מעשי עבריינות. הם נערים או נערות בגילי 13 עד 18 המוגדרים נוער בסיכון, שקדמה היא התחנה השיקומית האחרונה עבורם. במידה ולא השתלבו בה, התחנה הבאה תהיה מוסד סגור או כלא אופק. החיים השנים שיעשה הנוער בתוך כותלי הכפר מבטיחים לו יציאה טובה לחיים. חבר קיבל מכות, באנו לעזור, וככה זה יצא. מה יצא? שאנחנו הצלחנו, הם יוצאים. הם ראו שהם לא מצליחים את זה, אז הם דקו אלו. מה היה קורה אם היית נשאר שם? לא יצא מני בן אדם, הייתי לא מסיים את זה. אני לא שלא הייתי מסיים 12 שנות לימוד. אני לא מרגיש פה על צו, כאילו אני מוכרח להיות פה, או כי קופים עליי להיות פה. אני רוצה להיות פה כי אני להיות פה מקום. תשמע, אמא שלי הייתה פה לפני 20 שנה. היא הייתה פה חניכה. באתי להשלים את המורשת שלה. משה ושלב הגיעו לקדמה בצו בית משפט, וכיום הם עוברים תהליך שיקומי טיפולי. כמו יתר החניכים, הם לומדים בפנימייה לימודים תיכוניים ומקבלים הכשרה מקצועית. אנחנו רק לומדים, כאילו, אנחנו חושבים על לימודים. כל הפנייה הזאת רוצה שכל מי שנמצא בה ויוצא ממנה, צריך לצאת עם בוגרות מלאה. למרות הישגיו המרשימים של משה בלימודים, רוב בוגרי פנימיות חסות אינם יוצאים עם תעודת בגרות מלאה ומוצאים את עצמם בגיל 22 חסרי יציבות תעסוקתית. הרבה מהבוגרים שלנו שמסיימים פה נתקלים בתקרת זכוכית כי אין להם קשרים. המעגלים החברתיים שלהם הם מוגבלים אל תוך העולם של השכונה. ילד מתקדם צעד אחד, חוזר הביתה, ומה שהוא רואה בקהילה זה רואה דברים אחרים, ואז זה מכניס אותו לאיזשהו ייאוש, הוא לא יודע להחזיק את המורכבות הזאת. המציאות היא מורכבת. נשאלת השאלה, מדוע המדינה בוחרת שנים על גבי שנים להוציא ילדים לפנימיות חסות, כשהתוצאות אינן משביעות רצון? פרופסור אסתר הרצוג, מייסדת עמותת זכויות ילדים והורים, טוענת שדווקא השארת ילדים ונוער במסגרת הקהילה תקנה להם סיכוי טוב יותר להשתלב בחברה. אם יש לך נערים, נוער עבריין,
ואת רוצה כן לתת לו צ'אנס אמיתי, אז כן, תשלבי אותו במסגרות כאלה שהן מסגרות עם גישה חינוכית, גישה חברתית, שהם יכולים להיות שם ילדים אחרים, ולא להיות בתוך אותו גרעין עצמו של אותם ילדים שגם הוא מתויג כמותם. אם את תכניסי את כל התקציבים המאוד נדיבים שמושקעים בכפרי נוער, שמושקעים בכל מיני מסגרות מיוחדות, בתוך הקהילה, אני חושבת שהמציאות הייתה נראית אחרת לגמרי. זו סיסמה קצת להגיד שהקהילה יכולה. אם הילד נמצא בקהילה וממשיך לעשן סמים, הוא לא יכול לחיות חיים כפולים. אז או שהוא יפסיק, או שהוא יתמכר, ואז מתי שהוא ירים ידיים. צריך להיות מספיק הוגן מקצועי ולהגיד, אוקיי, יש ילדים שהקהילה והכלים של הקהילה טובים, ויש ילדים שלא. הילדים שלנו לא הצליחו, לפחות בקדמה היה להם קשה להשתלב בקהילה. כדי להתמודד עם הקשיים בחוץ, הקימו בקדמה בית בוגרים המספק דיור חינם לבוגרים שרוצים לימודי המשך או הכוונה מקצועית. אך רק בודדים חוזרים לבית הבוגרים. רוב החניכים מתמודדים עם חזרה לשכונות המצוקה. יש לי כמה חברים, חלקם מצאו את עצמם בבתי סוהר, חלקם מצאו את עצמם ברחובות. בפנימיה שעוטפים אותך ומכילים אותך פה, אתה יוצא החוצה ואתה יוצא לעולם קשה מאוד. ואם אין לך משפחה שתומכת בך במשפחה וזה בסיס מאוד מאוד חזק, אז החיים גדולים עליך. הניתוק מהשכונות שלהם, הסביבה שלהם, את מעבירה אותם, מוציאה אותם מן הפח אל הפחת. את למעשה מייצרת בדיוק את אותה מציאות שהופכת את המקום לחממה לפשיעה ועבריינות. פה זה לא כמו בחוץ, אנחנו לומדים איך לשלוט על הכעסים שלנו, איך לפתור את הכעסים, לא באלימות, לפתור אותם במילים, בשיחות. בשכונות את לא תראי מה שאת רואה פה. למה אני מתכוון? מעטפת של עובד סוציאלי, מעטפת של קצינת מבחן שאת דואגים שהיא תגיע לפה. זה אנשים יושבים ורואים אותו. כשאת שואלת את הילד למה עשית את מה שעשית, הרבה פעמים היא לא ראו אותי. וכשיושבים ורואים אותו, זה נראה אחרת. אז מדוע המדינה אינה משקיעה בקהילות משאבים דומים לאלו שהיא משקיעה בפנימיות וכפרי הנוער הייחודיים? רצים פה סכומי עתק, מיליארדים בכל הסיפור של המוסדות. יש פה יחסית לא נורא הרבה ילדים. אז זה סכומים ענקיים, וזה נכשל. למה זה ממשיך בכל זאת? כי יש פה מספיק גורמים שמרוויחים מזה. למשה ושלב לא היו חלומות כשהגיעו לכפר. הם היו עסוקים בלשרוד את היום-יום בשכונה. כיום, כעבור שנה בכפר, הם חושבים על העתיד. יש לך חלום? להיות טייס. החלום שלי, להגיע קודם כל לצבא. לסיים פה 12 שנות לימוד. ותעודת בוגרות. להיות במג"ב.